שלום לכולם חבר'ה, אנחנו עם ה-20 הגדולים של פאנקו פופ ל-2019. כמה דברים קטנים. קודם כל, יכול להיות, לא כולם, לא את כל הפופים אני אפתח, חלק אני אפתח, חלק אני לא אפתח, כי אני לא רוצה שזה יארוך מדי. איך אני החלטתי מה, למה, כמה ומדוע? בעצם מאוד מאוד פשוט, החלטתי ללכת על הפופים שיש לי בבית. יכול להיות שבסוף אני אשים כמה פופים שבעיניי מאוד מאוד מיוחדים ב-2019 ואין לי אותם, אז אל תלכו לשום מקום, הולך להיות כל מיני דברים במהלך הסרטון. איך בחרתי, כמה בחרתי, וגם לפעמים אני בוחרת לא כפופ יחיד, כסדרה. בעצם נגיד בעולם הסדרות, איזה פופים בעיניי הכי הצליחו, או למשל בטלוויזיה, שחקנים, מוזיקה, ופופים שבעצם עשויים מאוד מאוד טוב. מה זאת אומרת? בעצם פופים שאני חושבת שהפיסול שלהם, או איך שהם נוצרו, או ההשקעה, החלקים, הפרטים הקטנים, יש הרבה פופים שהם מאוד מגניבים, אבל הם דמות, אין יותר מדי, חולצה, מכנס. יש פופים שהם מורכבים והם עם מלא אלמנטים, אז פחות או יותר ככה החלטתי, וגם כמה פופים שאני מאוד מאוד מחוברת אליהם. עכשיו, בעצם ה-20 הגדולים פחות או יותר, ה-15 הראשונים, מינוס פלוס, הם באותו ערך. אם אחד הוא ה-20 או אחד הוא ה-12, זה לא אומר שהוא יותר יפה מהשני או יותר טוב מהשני, אבל זה כאילו פחות או יותר על אותו לבל, קצת לפה, קצת לשם. החמישה האחרונים זה בעיניי פופים שהם קצת שונים, קצת יותר מיוחדים, יותר השקיעו בהם, יש להם קטע, משהו כזה, אבל לפי אותי ה-20 האלה בכלל כולם באמת יש להם משהו מיוחד, קצת אולי שונה מהשני. החלטה לא פשוטה. בואו נתחיל, אוקיי? בואו נתחיל עם ה-20. 20. אתם מוכנים לזה? בואו נתחיל. בעצם יש לנו פה את קאפד. קאפד, לפי דעתי, נכנס למקום ה-20. קודם כל, זה פופים מאוד מאוד מיוחדים. יש לי אוסף די ערוב. לא כולם פה, אבל זה נכנס ל-20 הגדולים. אני חושבת שהפופים שלו מיוחדים, שונים, משגעים, מושקעים, ברמה שממש כאילו המשחק זה משחק מחשב, משחק באקסבוקס. אני חושבת שיש אותו אולי רק באקסבוקס, אבל אני לא בטוחה. רוצה להראות לכם. עכשיו, למה אני, שוב אמרתי, אני לא אפתח את כולם, אבל למה אני רוצה להראות לכם את זה? כי שימו לב למה זה כן הגיע ל-20, שימו לב לפיסול המדהים שיש פה. קאפד, מי שלא מכיר, משחק מדהים, מטורף, גרפיקה מיוחדת של פעם, רטרו. שימו לב לפיסול, יש פה פופים שאתם עוד לא, אפילו עוד לא ראיתם. אופסי. תעמוד, הוא לא עומד. אופלך. טוב, נשים אותך פה, כי זה קצת לא יציב. יש לנו פה למשל את קאפד הזה, שהוא קצת מזכיר גם סוג של פינוקיו. הוא כאילו עשוי מעץ, שטן, איזה יופי, אוקיי? איזה פופ מושקע. יש פה כל כך הרבה אלמנטים, כל כך הרבה חלקים. תראו למשל את זה, וזה עוד לא כולם, יש לי פה עוד. אני עשיתי סרטון אחד, אני צריכה לעשות בהמשך עוד פעם סרטון לעומק, שוב, את חלק 2. תראו את זה, היושב על המטוס. תקשיבו, זה פופים מאוד מאוד מושקעים, לא רואים כל הזמן. יש לנו פה אותו גם, שהוא ככה צורה מרובעת, שהוא כמו קובייה. זה פשוט באמת באמת מיוחד. בגלל זה הם נכנסו ל-20. אולי אפילו מגיע להם עוד מקום אחר, אבל שוב אמרתי שזה לא הבדלים נורא גדולים. אז קאפד, מקום 20, ואנחנו עוברים עכשיו ל-19. אנחנו בפופ ה-19, השכנה שלי שומעת מוזיקה, אני מקווה שלא שומעים את זה, זה פשוט, חשבתי שהיא הפסיקה וזה ממשיך. בדרך כלל אין בעיות עם השכנים פה, אבל כן. אוקיי, 19. אני רק רוצה להגיד משהו לפני שאנחנו ממשיכים, שאם לא הבנתי מה יושב פה, יושב פה המקום הראשון. אוקיי, מקום ה-19,
שוב, ההחלטות שלי, אני אף פעם לא סגורה, אבל מקום ה-19 נכנס לפי דעתי, חסרים לי כמה, אבל אני לגמרי הולכת לאסוף את כולם. פוקימון! וואו! לגמרי לגמרי נכנסים פוקימון. יש פה גם את פיקאצ'ו שעכשיו יש בארץ, החדש, דווקא אפשר למצוא אותו. כן, חסר לי עוד סקרודל ואיבי בדרך. אז לגמרי פוקימון נכנס לנו במקום ה-19, זה אהבה מאוד גדולה, אני כן חושבת שהם מיוחדים. שוב, כמו שאמרתי, 19 או מקום 12 או 11 או 10 זה אותו דבר בעיניי. אז כן, סדרת הפוקימון נכנסו לגמרי ל-20 הגדולים. בואו נמשיך. אוקיי, חזרנו. יש הרבה הפרעות ברקע, מוזיקה, סקאי לא מפסיק לנבוח. כן, קורים דברים פה ביום שישי בבוקר. אוקיי, אז מקום 18, אתם מוכנים? עכשיו, את האמת, זה אולי הפתיע אתכם, אבל אני חושבת שהפיסול של הפופ הזה, יש את הגרסה הקצת יותר ישנה, יש לזה עוד גרסאות, ודאמת לא מזמן הראיתי את הפופ הזה, כי אני חושבת שדווקא לאחרונה, בחודשים האחרונים, יצאו פופים באמת מדהימים. אני חלק לא נכנסו ל-20, לא כי הם לא מדהימים, אני עוד לא עשיתי להם סרטון, ואני רוצה לשמור אותם לסרטונים אחרים, אז פחות הכנסתי אותם, למרות שבעיניי מגיע להם להיות ב-20, אבל כן, אמרתי לכם, זה כל מיני שיקולים כאלה ואחרים. מוכנים? וואו! מליפיסנט, חבר'ה, זה פופ שבדיוק לא מזמן נראיתי, יש פה קריאה קטנה, לא מזמן נראיתי את הפופ הזה, הוא מטורף. כמה שהוא יפה, אם אתם רוצים לראות את הסרטון הזה, הוא ממש לפני שבוע, שבועיים או משהו כזה, הוא יחסית באחרונים, לכו תראו פופ ממש ממש יפה, באמת לפני 3 או 4 סרטונים אחורה או משהו כזה, או אפילו בקיצר הבנתם, אוקיי? פופ מדהים מדהים מדהים, שאני חושבת שהפיסול שלו והאפקטים ואיך עשו את העצמות לחיים שלה וכל החלקים באמת מדהים, וכמובן יש גם את המליפיסנט האקסקלוסיבית הישנה שמדהים מדהים. אני עוד לא ראיתי את הסרט הזה, אבל זה יגיע לבית ואני אראה את זה. אז בואו נעבור ל-17. לעשות מחווה קטן, זה בתחום המוזיקה. את האמת אני לא אוספת פופים על מוזיקה כל כך, אומנים, אני אוהבת, זה לא שאני לא אוהבת, פחות יוצא לי להתעסק עם זה. אז פופ שאני רוצה שהוא לא העיצוב הכי הכי הכי, אבל הוא עדיין יש לו קטע, ואני חושבת שזה מחווה, ואני חושבת שהרבה נוער כן התחילו להכיר אותו, למרות שזה זמר ישן שנפטר. בואו ניתן כבוד ל... רגע, נסובב, לקווין, פרדי מרקורי. אני חושבת שנתן לו כבוד, באמת מגיע לו. בחינת פופ, זה גם פופ שהמון המון חיפשו ורצו, שנה שעברה זה היה היסטריה, גם הסרט שלו וכולי, וגם קובי מרימי שזכה בכוכב הבא, הוא היה נורא מזכיר ודיברו הרבה על קווין, והוא נורא הזכיר אותו ודיברו עליו בכזה דרך זו או אחרת. אז היה לו הרבה דיברו על פרדי ועל קווין שנה שעברה, היה הרבה היסטריה, וגם הפופ הזה הצליח מאוד מאוד מאוד. אז כן, מקום 17, שוב אני לא אפתח את זה עכשיו, בואו נמשיך. מקום 16, את האמת שוב, יכול להיות שיש לי פופים אחרים שהייתי חושבת עליהם, אבל אני מנסה לחפש את המיוחדים, כאלה שלא רואים הרבה, אוקיי? זה כל מיני שיקולים כאלה קטנים, זה לא אומר שיותר יפה או פחות יפה. פופ שלא היה בארץ, אפשר להשיג אותו אך ורק בדיסנילנד, אוקיי? הבנתי, הוא פופ אקסקלוסיבי לדיסנילנד, ממש בפארקים. היה את זה לחבר, קניתי את זה ממנו, וזה גם הסטייל שלו, אולי צצתם, גם הסטייל שלו אני נורא אוהבת, נורא צבעוני, ויש לו משהו גם ממומור שחור כזה. חבר'ה, הסרט שעשה, יהיה לו מה יש לך בראש, משהו כזה, קוראים לזה בעברית. אז יש פה את החד קרן, שהוא קצת עם פרצוף עצוב, שותה קפה, החיים שלו קשים, למרות שהוא נורא צבעוני ויפה. אני לא זוכרת את הדמות הזאת בסרט, אני כן ראיתי,
ממזמן, אבל זה פופ פסיכי פסיכי אקסקלוסיבי של דיסנילנד. אני חושבת שמגיע לו להיות ב-20 הגדולים. אני לא יודעת כמה הוא שווה עכשיו, אבל הוא שווה. יאללה. אורייט. יאללה, 15. וואו, וואו. אוקיי, אז זה ה-15 איבי. בעצם, למה הוא הגיע? אני גם עושה מחווה בקטע של איכות הסביבה. מי שלא ראה את הסרט, זה סרט מצויר, ממש ממליצה, יש בזה מסר מאוד מאוד חשוב. מה שמיוחד, הקופסה של הפופ הזה עשויה בעצם מחומרים של מחזור. חבר'ה, כדור הארץ במצוקה, זה לא סתם אומרים את זה. אני יודעת שכל אחד מתעסק בכל מיני דברים, בשטויות לפעמים, ופה ושם, בדברים של יום יום, אבל חבר'ה, כדור הארץ במצוקה, ואתם חבר'ה הצעירים, הילדים, חייבים להציל אותו, כי אתם הדור הבא. הדור הבא שצריכים לשמור על ניקיון, על סדר, על מחזור, עד כמה שאפשר. גם אני מנסה, לא תמיד הולך לי, אבל כן, פופ מאוד מאוד מיוחד. וואו, וואו, וואו. אז אני חושבת שמגיע לו להיכנס, גם כי הקופסה שלו מאוד מאוד מיוחדת, ועשו רק שתיים כאלה. וואו, אז כמו שאמרתי, 14... ו-13 פחות יותר על אותו קו. חשבתי לשים את הכל ביחד, אבל לא. 14 אנחנו נכנסים לחמודים, אני קוראת לזה, את כמה חמודים שיצאו השנה. הם יצאו בעוד שנים, ויש כאלה שכל פעם מוסיפים, אוקיי? אז אני רוצה להביא לפה את הסדרה מדהימה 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 שיצאה. עוד שנייה אתם תראו. שוב, לא הבאתי את כולם, אבל אני חושבת שהם מאוד מאוד מיוחדים ושונים גם בצורת הקופסה שלהם. פושינג! אז כן, יש לנו את פושינג, שזה פופ משגע. זה דמות חתול כזה שכל פעם לבוש משהו אחר, מזכיר את דני, מזכיר את אוקי דוקי. אני בכוונה חוזרת על השמות האלה כי זה מה שאולי אתם מכירים. יש עוד המון המון ג'אנרים. אני חושבת שמגיע לו להיכנס, יש בו משהו שונה, משהו חמוד, משהו מיוחד, סדרה יפהפיה. תדעו לכם שבחול מאוד מאוד אוהבים את זה, מכירים את זה, בטח ביפן, את פושינג. מאוד מאוד אספני בעיניי. אז הוא לגמרי נכנס למקום ה-14, ואל תלכו לשום מקום. אוקיי, אז מקום 13, נעלמה לי העת. מקום 13, נכון זה היה יותר קל לשים פה ולערוך כל הזמן, אבל לא. אני עושה את זה בשיטה של פעם. אז מקום 13, מגיע להם בטירוף, מגיע להם... לכל הסדרה הזאת יש יפים יותר, יפים פחות, בעיניי הם מדהימים מדהימים, ועשיתי גם לא מזמן סרטון על כל האוסף שלי. דובוני אכפת לי, כאילו הבאתי את השלישייה התותחית נקרא לזה, דובוני אכפת לי, מגיע להם כל דקה ודקה. אני רוצה שתראו רק מהר מהר את הפופ הזה, רגע רגע, את האקסקלוסיבי, אני הראיתי אותו, אבל אם פספסתם, בא לי להראות לכם, בא לי לפתוח את זה. כמה הם יפים הפופים האלה, חבר'ה, הם מושקעים בטירוף. עכשיו, למה מגיע לו? אפילו מגיע לו להיות בין הראשונים בגלל הצורת שקיפות שלו. תראו, זה פופ אמריקה, כמה הוא מיוחד. הוא שקוף, חבר'ה, הוא שקוף, זה כל כך מיוחד. זה מדהים בעיניי הפופ הזה. אז הג'אנר הזה אני נורא נורא אוהבת. כמה הוא מתוק, יואו, זה פשוט לאכול אותו, הוא פשוט מתוק, מתוק, מתוק. דובוני אכפת לי, חבר'ה, מגיע להם לגמרי להיכנס לחמודים. לגמרי, לגמרי. אנחנו עוד קצת עם חמודים, אבל מיד אנחנו מתחילים עם היותר ביזרים אולי. אוקיי, בוא נזיז את המאממים האלה. דיסי. טוק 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 12, וואו, עמד אנחנו נכנסים לעשר הגדולים. לים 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 לים, אוקיי, כן, זה אפקטים, אפקטים שנות ה-2020, אפקטים עם לוח וטוש, כן כן, אני נשארתי אולד סקול. אוקיי, אז 12, וואו וואו וואו, אני חושבת שמגיע לו לפופ הזה. שוב, יש עוד פופים מדהימים, יש פופים שאני לא סגורה אם זה ב-2018 או
או 19, אני לא סגורה על כולם, חלק רשום, חלק פחות ברור לי, אבל לגמרי סטיץ', חבר'ה, סטיץ', אני חושבת שזה גם, אני אראה לכם מהר מהר אותו, אני חושבת שהוא פופ מאוד מיוחד, ועוד מה תבינו למה, כמה אלמנטים יש לפופ הזה, כמה, יש עוד סטיץ'ים, אני נורא אהבת את סטיץ', לא אספתי את כולם, אבל יש לי כמה די מכובדים. שוב, הנושא שיש לי סטיץ' פה, הישנים, זה מדהים שהישן גדול יותר, והחדשים כל פעם הם הולכים ומקטינים את הפופים, לא ברור לי למה הם עושים את זה, אבל הוא כאילו הצטמק, תנו לו אוזניים, תנו לו ראש גדול, כמו, לא יודעת אם אתם רואים פה את הפופ הישן שלו, המקורי, אתם יודעים שרוב הפופים הטובים שלי, העיקרים במרכאות, אלה הם קופסה, כי היה איזה שלב שזרקתי הכל, למרות שידעתי שזה אסון, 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 אבל היה לי שיגעון כזה. חבר'ה, תראו איזה פופ, תראו איזה פופ מתוק, אקסקלוסיבי, עם הדלת, עם כל האלמנטים, אין, מגיע לו חמוד כזה, מגיע לו להיכנס ל-10 הגדולים, ל-20 הגדולים, הוא מאוד מיוחד בעיניי. מקום 11 הייתי בדילמה, אז הכנסתי שני אלמנטים, זה עדיין בגדר החמודים, סוג של טקו, אני לא יודעת אם לקרוא לזה טקו, אבל חמוד בטירוף, מתוק, אז יש לנו פה את אלו קיטי, לא הבאתי את כולם, ואת הגלידות האלה, מי שלא ראה את הסרטון הזה, תקשיבו, כמה הם יפים בעיניי, כמה הם חמודים, זה אקסקלוסיבים, אין אותם בארץ, מאוד מאוד מיוחדים בעיניי, מגיע להם, זה פיסול מאוד מוזר, שונה, מי שרוצה ללכת לראות את הסרטון הזה מוזמן, הם מיוחדים כל כך, סרטון מאוד מומלץ. אז אלו קיטי והפנקו, בעצם בובות של פנקו שמוציאה, יש לי עוד בובה אחת מטורפת להראות לכם בסרטון אחר, דווקא אני נורא אהבת את הדברים שהם ממציאים פנקו, יש להם קטע מאוד יפה, אז מגיע להם את מקום ה-11. וחברים, אנחנו עוברים ישירות, ישירות, ל-10 הגדולים, בום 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 בום, הגדולים, הרבה מחשבות, אבל מה, ברור, זה סדרה מדהימה, כולכם מכירים את זה, כולכם אוהבים את זה, רובכם לפי דעתי, וגם חגגו 80 שנה, ובקרוב גם תראו את כל האוסף שלי כמו שצריך. אתם מוכנים? אתם מוכנים לזה? וגם זה בעצם הפופ הראשון שהוא הגדול ביותר, הפופ הראשון שעשו לו קופסה שחורה. אם עוד לא ניחשתם, טורורורום, פום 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 פום, בטמן! אומייגאד, והפופ שלהם, אומייגאד, חבר'ה, בטמן, יס, בטמן, אומייגאד. הם חגגו 80, בטמן הוא דמות שאני מאוד מאוד אוהבת, אני נורא אוהבת הסרטים, ראיתי, אני חושבת את כולם, זה לא סופרמן אמנם, אפילו היה את הפרק שהם נלחמו ואז נהיו חברים. יש בו משהו בדמות הזאת שהם פשוט לקחו, עשו מאות, עשרות ועשרות סוגי בטמנים שונים בכל כך הרבה וריאציות. כמה הם יפים, כמה הם מיוחדים הבטמנים האלה. אני חושבת שזה מאוד דומה לגדול שעשו. יש לי גם את הבטמן הישן. לא יודעת אם אתם רואים אותו שם למעלה, מאוד דומה לזה, מאוד מאוד דומה. בואו נפתח, ניתן לו כבוד, חוגג 80, למרות ששוב אני רוצה לעשות סרטון מיוחד רק על בטמן, כי יש לי אוסף יפה וכמה אקסקלוסיבים שאולי אתם לא מכירים, ויש איזה בטמן אחד או שתיים, יש הרבה, אבל בטמן אחד שהיה לי ביד באחד הכנסים, בטמן הצבעוני עם הצבעי הקשת, שאני מנסה להשיג אותו, ראיתי פעם פה ושם אנשים שמכרו את זה או נורא רחוק או דרך כל מיני דרכים שלא אכלתי או נורא יקר, אז אני אשיג אותו איכשהו. בוא נראה את הבטמן האחרון שיצא, והקופסאות, קופסה שחורה, כאילו מה זה, זה מושלם הקופסה השחורה הזאת. למשל ארי פוטר אני לא אוספת, אני אוהבת את זה אבל לא אוספת, הקופסאות נורא לבנות כאלה, לא יודעת, זה כזה, דווקא צריך להיות אפלולי, עם הקופסה מאוד משפיעה על הפופ בעיניי.
רגע, לקח לי קצת זמן להוציא את זה. אני הורסת פופים קבוע בסרטונים שלי. זה בגלל צורת הישיבה הזאת. היא לא פשוטה. הכל קטן. איזה פופ. איזה פופ. את האמת חשבתי להכניס אותו בהתחלה לחמשת הגדולים, אבל לא. עשיתי את זה כסדרה של בטמן. תראו פה את הגלימה, את החליפה. איזה פופ מטורף. לא רואים. איזה פופ. אורייט. כל הבטמנים. באמת, באמת. יש לי עוד כמה. יצאו מלא לאחרונה, אני לא הולכת לקנות את הכל. יש איזה אקסקלוסיבי אחד אדום מטאלי כזה שאני רוצה להשיג. בקרוב אני אשיג אותו. זהו, אבל ממש ממש יפה. ממש יפה. אז אנחנו נחזיר את זה, ואנחנו נכנסים לתשע. או וואו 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 וואו. או יס, או יס. וואו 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 וואו. מקום תשיעי חברים, מקום תשיעי. אנחנו נכנסים, היינו ב-DC. אנחנו קופצים למרוול, כמובן. למרוול יש מאות פופים, כולם יפים, מיוחדים, יותר או פחות. אבל אני רוצה להראות לכם שניים שמלוטו יצאו השנה, אולי אחד ב-2018 ואני מתבלבלת, אבל נראה לי שניהם השנה, לפי החישוב שלי. כמובן יש לנו תור שראינו לא מזמן, עשיתי סדרה שלמה, זה תור החדש של מרוול, תור מקופסה מיוחדת, אבל לא רק הוא, לא הוא זה שבעצם ממש ממש זוכה בעצם במקום הזה, זה גם הוא, כי הוא דומה. אני חושבת שזה עשו, אני אוהבת שעושים סטייל וינטג', סטייל של פעם, יוצא מהקומיקס, שזה נראה אמיתי. התור הזה המדהים, אני חושבת שהוא אחד היפים, שנראה ממש ממש מהקומיקס, יותר מאשר הסרטים, זה התור הזה חבר'ה. גם שניהם אקסקלוסיביים, הם לא היו בארץ, הם לא יהיו בארץ, זה רק דרכים מלהזמין מחול או כאלה ואחרים. זה אחותי הביאה לי, אתם רואים, גם על אדם מאוד מאוד יקר, הביאה לי אותו. אני פתחתי את זה לאחרונה, בואו נפתח את זה מהר בכל זאת, אני רוצה להראות לכם. את זה פתחתי עכשיו בסרטון ממש לא מזמן, אז אני לא אפתח את זה. אני לא חושבת שאת זה פתחתי בסרטון הזה. בואו נראה אותו רגע. אוי, אוי, משהו נפגע בעדינות, שלא יקרה לו כלום, אלוהים. זה פופ שכמעט לא, כמעט לא, לא יודעת אם ראיתם את הסרטון הזה. איזה יופי. איזה פופ. נכון שזה בבל הד, אבל הוא מיוחד בעיניי מאוד. יש לו אולד סקול, אתם יודעים מה זה אולד סקול? כאילו סטייל ישן, אווירה של פעם, מאוד מאוד רטרו, אוקיי, בעיניי. הוא באמת מגיע לו, אפילו יותר מתקדם, אבל שמתי את תור כרגע פה. וואו, וואו. יאללה, חבר'ה, I'm excited, אנחנו לקראת, לא לקראת סיום, אבל אנחנו עברנו את החצי, לגמרי עברנו את החצי, ונראה לי שאנחנו הולכים להישאר עוד טיפה במרוול, כי יש שם כמה פופים שמגיע להם לגמרי להיכנס זהו, שמתי אותו, תחזור יפה, בעדינות אני מפחדת, הוא אחד הפופים שאני מאוד אוהבת, גם כי זה מתנה מאחותי מספרד, יש לזה הרבה הרבה משמעות. אם הייתם מכירים את הקשר שלנו, הייתם מבינים שיש לזה הרבה משמעות. אוקיי, עכשיו, תור, את שניהם נזיז, כמובן. אני רגע הולכת להביא את הפופים, אז אל תלכו לשום מקום. אם אתם עדיין איתי, כל הכבוד. עוד טיפה, ולא לשכוח שבסוף אני אשים כמה תמונות של פופים שמגיע להם, בעיניי להיות גם ב-20, אבל אין לי אותם. מה נעשה? אוקיי, אז יכול לשום מקום. מאוד מאוד אוהבת את השחקן ואת הדמות שהכניסו לשם, אוקיי? כמובן, אני רק רוצה לציין שהדמות שאני הכי הכי אוהבת מהנוקמים זה קפטן אמריקה וטושקה. מטורף, מדהים. בואו נראה. וואו! חבר'ה, כן, כן, כן. הוק. הוק מתור 3. אוקיי? הוק מתור 3. הוא מטורף. אני רוצה כן לפתוח אותו. להראות לכם, אוקיי? אז רק שנייה. אל תלכו לשום מקום. אל תלכו לשום מקום. אני פותחת אותו בעדינות.
הוא מטורף הפופ הזה, באמת מגיע לו להיות במקום ב-20 ובכלל, וואו. תראו, תראו, מה זה? זה פופ חבר'ה, זה פופ, זה פיסול, איזה השקעה מטורפת, איזה השקעה מטריפה. חבל שזה בבל הד, וואו, רגע, אני קרובה מדי, אני יודעת. רגע, בוא נראה שאתם רואים. וואו, תראו, מי המטטה של הרומאים? אוקיי? וואו, וואו, רגע, רגע, סורי, זה לא יוצא לי טוב. אוקיי, זהו. איזה פופ, איזה פופ מטורף. איזה פופ מטורף. הוא מטורף. איזה יופי. איזה יופי. ברור, ברור שהוא הגיע למקום הזה, נכון? זה ברור לנו. דרך אגב, אני אשמח שתכתבו לי מה אתם חושבים. האם אהבתם את עד עכשיו את הבחירות שלי? אני עושה הכל מהכל, אבל חבר'ה, אתם אל תלכו לשום מקום, כי עכשיו אנחנו נכנסים לאט לאט, עוד מעט לחמישייה. ומה יהיה הראשון שיושב לנו פה בצד? יושב לנו פה בצד. אז חבר'ה, אנחנו עוברים לשביעי. אז חבר'ה, מקום שביעי, מקום שביעי, הגיע הפופ הזה, אני חושבת שהוא, קודם כל הוא אקסקלוסיבי. יש אנשים שיחשבו שהוא מקום ראשון, כי זה דמות שמאוד מאוד אוהבים, גם ממרוול, אבל כבר מסרט אחר, ולאחרונה גם נכנס לנוקמים, סטאר לורד אקסקלוסיבי עם המסכה. אומייגאד, איזה פופ מטורף, איזה פופ מטורף. אני לא יוציא אותו עכשיו, או שכן, מה אתם אומרים, מה אתם אומרים? נוציא, נעשה את זה זריז? אוקיי, נעשה את זה זריז. אני יוציא מהר מהר. וואו. רגע. איפה אתם? הנה. אורייט. תראו איזה יופי. איזה השקעה גם עם המסכה. מדהים. חבר'ה, אנחנו יורדים לשש, ואז חמשת הגדולים, גדולים, גדולים. זה קורה, זה אמיתי. אנחנו לקראת סיום. מאוד מאוד מרגש. אני מקווה שאתם אוהבים את הבחירות שלי. בואו נמשיך. וואו! חבר'ה, במקום השישי, אחרי דילמות רבות רבות רבות, סדרה יוצא דופן, ומגיע עוד נגלה, ועכשיו יש עוד נגלה, יש כאלה אני אוהבת יותר, כאלה פחות, אבל עדיין, באמת, באמת, אני משתדלת להשיג כמה שיותר, כאלה שהתחברתי, לא לכולם, אני לא קונה בגלל שזה סדרה את כולם, רק מה שהכי התחברתי. אתם מוכנים לזה? אחת, 2, 3, ונום משולב עם מרוול, כל מיני סוגי ונומים כאלה ואחרים. חבר'ה, פשוט מדהים, פופים מטורפים. בעיניי, אם לא היה לי איזה מחשבה, אני חושבת שמגיע להם אפילו מקום ראשון, אפילו מקום ראשון, למרות שהם קיבלו רק את השישי מכל מיני מחשבות, כי אני נכנסת לחמש כי יש פה רגש, לחמישייה שהולכת להיות יש גם רגש קצת מעבר, טיפה למעבר בחצי נקודה משאר הפופים. אבל ונומים זה סדרה מדהימה, אני משוגעת עליה, משוגעת. הם כל כך יפים בעיניי, שזה נשמע מוזר, עם שיניים, מפלצות כאלה. הסרט לא כל כך הצליח, כן? בואו, אבל זה מדהים, הפופ האחרון שקניתי, דדפול, שעשיתי, איך רציתי אותו, איך הוא יפה לסריה. פשוט מדהים, מדהים, מדהים. אני חושבת שיש לי עוד, או לא, יש לי עוד. זה סדרה משגעת כרגע. אין לי את כולם, כמו שאתם רואים, אני משתדלת. מקום שישי. חבר'ה, מקום שישי ומכובד מאוד. חבר'ה, זהו. אנחנו עושים את זה, אני עושה עכשיו זיקוקי דינור או משהו כזה. אוקיי? אנחנו נכנסים לחמשת הגדולים. אתם יושבים, אתם נרגעים, אתם רוצים ללכת לשתות אולי, להירגע, להביא פופקורן, אולי איזה קפה,
או דייט קולה, מה שבא לכם, או מיץ תפוזים, חבר'ה, זה הזמן. אנחנו עם חמשת הגדולים. Let's do it! Let's rumble! כמו שאני אומרת. כן, אני עושה קולות רקע, כי אסור לשים מוזיקה. כי אם אפשר לשים מוזיקה, הדברים היו פה נראים אחרת. יאללה. ממשיכים. במקום החמישי, חבר'ה, אחרי דילמות קשות, אתם הולכים לראות פופ שעוד לא ראיתם. עוד לא עשיתי על זה סרטון, החלטתי להכניס אותו, כי אני חושבת שהוא מיוחד בחינת עיצובית, בחינת תחכום, וגם אני מאוד אוהבת אותו. אנחנו עדיין בג'אנר, הוא קצת גם מוזר, אוקיי? יש פה קטע די מוזר בפופ הזה, הוא אקסקלוסיבי, אוקיי? אני מקווה שאתם... כן, הוא אקסקלוסיבי, לא התבלבלתי לרגע. הוא היה בכנס של ניו יורק עכשיו, לי אין את המדבקה המקורית, לא ראיתם עדיין את הפופ הזה, לא פתחתי פה אצלי בערוץ, אז יש פה פתיחה ראשונה. חבר'ה, מקום חמישי, כל כך מכובד, let's do it. Ghost Rider, Ghost Rider, Thanos, תינוק, בשילוב פלסטיק שקוף אש על הראש שלו, מחזיק תינוק בבטן. כמה מטורף הפופ הזה, בחינה עיצובית, זה לא נורמלי. לא נורמלי. עכשיו, מי שראה את הסרטונים שלי, עשיתי לא מזמן אוסף על כל הגולגולות ומוטל קומבט, גוסט ריידר, זה גם של מארוול, וכל מיני דמויות כאלה, ואימן, אז זה לגמרי בג'אנר, הוא בין הוונומים, שעכשיו קצת לא רואים, ובין גוסט ריידר. זה פופ חדש מאוד. וואו, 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 וואו. פתיחה פה ראשונה בערוץ. מי שראה את הקריסמס שלי ושל אופיר בערוץ, אז היה רמז לפופ הזה, אוקיי? רמז לפופ הזה. עכשיו, בגלל, הוא מצד אחד בבל הד, הראש נורא נורא כבד. אוי, אני חתוכה טיפה, סורי, כי אני זזה כל הזמן. סורי שאני קצת חתוכה, אני עומת אסדר את זה. פופ מאוד מאוד מיוחד. הקטע שמה שמוזר, עשו לו גוף כל כך קטן, וגם לא עשו תושבת, כי אני לא יודעת אם זה עומד. וואו, הוא תופס את טנוס שהוא תינוק. זה כל כך גוף קטן לעומת הראש, זה מטורף. אני חושבת שאפשר, בוא נראה אם זה עומד. לא עומד כרגע. השולחן כאן לא הכי יציב, אבל זה הפופ, מקום חמישי, רק בגלל העיצוב הזה של פופ, ועל עליו את ה... אני חושבת שזה מיוחד, הוא מושקם בטירוף, הוא כל כך כבד, והוא עוד בבל הד, אז זה מאוד מאוד מסוכן. כן, לא כל כך חכם לעשות אותו בבל הד, אבל יא, זה הפופ. אני אחזיר אותו מהר מהר, אני לא רוצה שיקרה לו משהו. הוא פופ מאוד יקר, מאוד יחסית, אתם יודעים, הכל יחסית. יש לי תחושה שהוא כן אולי יתייקר בהמשך, אבל אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת. אוקיי, וואו, מקום רביעי. עוד מעט הדבר המדהים הזה נגמר. 2019 מאחורינו. מטורף, מטורף. דרך אגב, זה פופ שהייתי בדילמה וקצת שכחתי להכניס אותו ומגיע לו להיות בעשרים. הרבה דילמות לחמישייה. יש לי מקום שני, זה שתי פופים דרך אגב שהם דומים. רציתי לעשות אחד ושלוש, אבל החלטתי להפוך אותם לשתיים ביחד. משהו כזה. אוקיי, אז מקום... רגע, מקום רביעי, נכון, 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 שלא נתבלבל. מקום רביעי. The Big Four, מקום רביעי. מקום רביעי. Are you ready? Are you ready? ובאמת אני רוצה להגיד שבאמת דווקא הפופים שאני יותר יוצא לי להראות, זה פופים שדווקא בארבע, חמישה חודשים האחרונים עשו אותם או הגיעו לישראל, נקרא לזה ככה. לפעמים זה יכול להיות שכבר זה ישן בארצות הברית, אוקיי? מוכנים? זה פופ מאוד מיוחד, שוב, אין אותו בארץ, קיבלתי אותו מחבר, היה עליו סיפור ארוך כי חשבתי שהוא שבור
ואם עוד לא ידעתם את זה, יש לנו את החד קרן השקוף, שזה בעצם מתוך משחק מחשב, אוקיי? אני בכלל לא חשבתי על זה שזה תוך משחק מחשב, אני לא מכירה את זה בשום צורה, אבל זה פופ אחד הראשונים שפנקו, ומגיע לו שאני אוציא אותו שוב מהקופסה, אחד הראשונים שיש, ראינו כבר את הדוב אכפת לי שקוף, אבל לא ברמה כזאת. הדוב אכפת לי שקוף מן פלסטיק ויינל שחיברו. פה יש לנו יציקה אחת. זה לא עשו בפנקו עדיין דבר כזה. בגלל זה הראש שלו נורא זז, ואני חשבתי שזה שבור. אבל כל הבובות ככה, גם בחול, שראיתי סרטונים אחרים. אני ממש ממש התבאסתי, מי שראה את הסרטון הזה, אני וואו. כמה התבאסתי. שחשבתי שזה שבור, כי הביאו לי את זה מחול והוא עלה מאוד מאוד יקר. הוא גם יש לו מכה קטנה, כי הוא היה במזוודה והוא נהרס טיפה, למרות שהיה לו פרוטקטור, אבל אין מה לעשות. פופ מדהים, הוא נראה כמו יעלום של החד קרן. שוב, זה לא חד קרן רגיל, למרות שאת כמו שאתם יודעים, אני נורא אוהבת חדי קרן. איזה פופ, נראה כמו יעלום. הוא מדהים במציאות, קשה לתאר אותו. פשוט מדהים. לא תראו, אני עבדתי את המגש, אבל עכשיו אני לא אכנס לזה. איזה פופ מטורף. חבר'ה, מקום רביעי. וואו. וואו. אורייט. עכשיו, וואו, זהו, זהו. נקרא את השלוש הגדולים. אני, לשלישי, אני צריכה לארגן פה. אז אנחנו הולכים לארגן פה, כי רוב הפופים האלה אצלי לא בקופסה. אוקיי, הם מוצגים בצורה מאוד מאוד מיוחדת, אז אני הולכת לארגן, ואתם הולכים לראות את מקום השלישי, שלושת הגדולים. אוקיי חבר'ה, אז לא להציץ, לא להציץ, מקום שלישי, זה קורה עכשיו, פה, בערוץ של מייק אמפטי, תירשמו, תעשו לייק, תבואו לאינסטגרם, כי קוראים שם המון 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 דברים. חבר'ה, מקום שלישי, תודה לכולם מי שצפה והיה וראה עד הסוף. אמנם הסוף הכזב אותי, עשה לי כאב בלב, מאוד מאוד מצער, אבל מגיע להם רמת פופים מטורפת, אם לא מקום ראשון, אבל החלטתי לתת להם מקום שלישי. Are you ready? Go! Oh my god! משחקי הקס כמובן, כל פופו הוא מטורף, חברים שלי, כאילו, מה? הכיסא, הדרקונים, החליסי על הזהו, דמויות, תראו את הפרטים הקטנים, זה לא אמיתי, הפרטים הקטנים זה לא אמיתי, לא אמיתי, מה, מטורף, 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 מטורף. עכשיו גם ה-White Walkers, אוקיי, אז אתם יודעים כמה קמתי וחזרתי וישבתי וחזרתי וישבתי וחזרתי בסרטון, זה מטורף, אבל רציתי לעשות את זה כמו שצריך. חבר'ה, תראו, הם הפכו את כולם לווייט ווקרס, בסוף כולם מתו, מה הטעם? anyway, תקשיבו, תראו את הפופ הזה, כאילו, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי, תראו כמה אלמנטים, כמה פרטים, קודם כל הוא נורא כבד, את הגולגולת שלו, את השלט פה באמצע, איזה השקעה של פופים, זה כבר הרבה מעבר לפופים, הדבר הזה, תראו את הכיסא, הכיסא כאילו וואו וואו וואו, מה זה, תראו איזה השקעה יש פה, זה מדהים שלפעמים הם עושים פופים כל כך מורכבים ולפעמים פופים כאלה לא רואים אותי, לא נורא, כאילו עכשיו כבר יש לי עוד קצת משחקי הקס, עוד קצת חליסי, לא המון, לא המון, אבל מה שהצלחתי להשיג חליסי פה, הפרק הזה דרך אגב שעולה על הדרקון ואף הזה סוף עונה רביעית או חמישית, אני לא זוכרת, זה אחת הצנות המדהימות שיש, באמת, אוי, הכל פה נופל, צריך להיזהר, מדהים, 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 איזה פופים, איזה פופים, זה, רק זה, אני חושבת שעזבי שהדרקונים מטורפים, אבל איזה השקעה יש פה, אני לא יודעת אם אתם יכולים לראות את כל האלמנטים הקטנים, מטורף, מטורף, מטורף. חבר'ה, מקום שני מתקרב! טלאן! חבר'ה, במקום השני, במכובד, לקחתי שתי דמויות שהן דומות שונות, כמובן סופרמן ווונדר וומן,
שהתלבטתי, כמובן שסופרמן יותר טיפה, כמו שאתם רואים, אבל לגמרי, אתם יודעים, בקומיקס המון פעמים הם חברים, הם זוג, לא דווקא... כן, בקומיקס יש כזה קטעים משוגעים שהם ביחד, אבל כולם יודעים שסופרמן אוהב את לואיס ליין, אוקיי? אבל חבר'ה, במקום הראשון, השני, אם לא הראשון, הראשון, אבל נתתי לראשון כבוד, כי הוא בכל זאת פופ רגיל, לא הגדולים, הם קצת יותר גדולים, אז זה כאילו אולי פחות פייר, ושימו לב לכובע, פעם התחפשתי לסופרמן קומיקס, אז זה כובע מלפני המון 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 שנים, כן, חבר'ה, יש לנו פה את שני הסופר, את סופרמן ווונדר וומן, אני כבר פתחתי את זה בעבר, אבל מקום שני, אנחנו ניתן לו כבוד ואנחנו נפתח אותם, אנחנו נראה אחד ליד השני, רגע, אחד ליד השני את הפופים המשגעים האלה, איזה השקעה עשו פה, יש איזה, באמת באמת, יש, אין לי את פלאש וחסר לי את בטמן, נורא יקר בטמן רוצים על הפופ הזה של ה... ג'אנר הזה, אני לא מצליחה להוציא, רק שנייה. כשלא יקרה לזה משהו, אוי ואבוי לי. אוקיי, וואו. חבר'ה, איזה פופ. איזה פופ. אחת. רגע, אנחנו... אוקיי. אחת. וואו. ושתיים, מה? אוי, אתם לא מאמינים, לא פתחתי את זה עוד, זה סגור עם מדבקה. יו, אני עוד לא עשיתי על זה אפילו סרטון ושכחתי מזה לגמרי. או מיי גאד, או מיי גאד, כן, נשאר את זה ככה. יו, אז יש לנו בעצם פתיחת קופסה שלא תכננתי. רגע, אני אנסה לפתוח את הדבק, משום מה שמו פה דבק. וואו, אז עוד לא פתחתי את הוונדר וומן הזאת. אוקיי, שכחתי מזה כנראה, קניתי את זה. חיכיתי דרך אגב לקנות את זה הרבה זמן, ואז ירד קצת המחיר, ראיתי, מצאתי את זה באיזשהו מבצע. הוא היה הרבה יותר יקר, הוא עדיין במקומות יכול להיות יקר, אבל אני זוכרת שראיתי את זה, ואמרתי וואו, מחיר כזה אני אחטוף. זה היה לא מזמן, אני פשוט שכחתי מזה לגמרי שעוד לא הראיתי לכם. אני פותחת את זה פעם ראשונה, איתכם. כן, נכון, יש מצב כזה, כי המדבקה הייתה ממש ממש סגורה. אז יהיה, מוזר לי, הייתי פתוחה שעשיתי. חבר'ה, וונדר וומן וסופרמן. עכשיו, תגידו לי שזה לא מדהים. תגידו לי. רגע, לא רואים אותי. תגידו לי שזה לא מדהים. תראו את הפיסול פה, תראו את הרוח שמתנופף לו. קודם כל זה אחד הסופרמנים היפים, יש עוד אחד בעיניי, שניים שהם מאוד מאוד דומים, ברמה מאוד מאוד יפה. שימו לב לפיסול פה, מטורף, זה פשוט מטורף, אוקיי? תראו את וונדר וומן עם הרוח גם, שימו לב לחבל שלה וכל הפרטים הקטנים, זה כל כך לא מובן מאליו מה שהולך פה. וואו. אני אנסה לזוז מהפריים אם אתם רואים. חבר'ה, מטורף. וואו, וואו, וואו. כן, יופי, פורים, פורים נכנס אצלי הביתה. איזה פופים מדהימים. חבר'ה, זהו. הגענו למקום הראשון. זהו, וואו. האם ניחשתם מה זה יכול להיות? יש לי עוד המון פופים שמגיע להם להיות ב-20 הגדולים. מכל מיני סיבות עוד לא שמתי אותם, כמו שאמרתי, יש סרטונים בהמשך. וואו וואו, בוא נשים את המקומות, מקום שני פה, נזיז רגע, נשים אתכם פה, נזיז רגע, ניתן לכם פה מקום, בכל זאת מקום שני. וואו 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 וואו, עכשיו בלי יותר מדי, זה פה. את האמת, מעניין אם ניחשתם, אם אתם עוקבים, אתם יכולים לנחש מה לא הראיתי פה. איזה פופ לא הראיתי שלא מזמן דווקא עשיתי אליו סרטון, והוא גם היה בקופסה הזאת דרך אגב, כי הוא כל כך מיוחד. וזה, עכשיו, אהבה שלי הרבה יותר גדולה לסופרמן, כאילו בעיניי זה מקום ראשון, אוקיי? אבל, בכל זאת, אני קצת, זה לא פייר כי סופרמן זה אהבה גדולה, זה קצת לרמות.
יש פה פופ שהם השקיעו מדהים. הוא עוד פעם, הוא לא בישראל, אולי יביאו בעתיד, קשה להשיג אותו, הוא לא זול. למתוח אתכם או די, נגמר, נכון? זהו, לא נמתח יותר. לא לשכוח שאני אשים כמה תמונות של עוד פופים בעיניי מאוד מאוד מיוחדים, איזה 2-3 תמונות, לא יותר מדי. וכמו שאני אומרת, תירשמו לערוץ, תעשו לייק, חבר'ה, זה חשוב, עם הבלגן עכשיו ביוטיוב, תבואו לאינסטגרם, אני מה זה צריכה שם שתעזרו לי לקדם את הערוץ, אני תקועה לי, זה 400 ומשהו, אז תבואו לאינסטוס, שאני באמת מצלמת שם הרבה הרבה דברים, שקוראים לייב, המון פעמים ספונטני גם, אז זהו, יאללה, מוכנים? מקום ראשון, שוב, פה אצל מייקי אמתי, בערוץ, שנת 2019, Are you ready? נכון מאוד, אם לא הבנתם, פינוקיו, אקסקלוסיבי, פופ מטורף, מטורף. אנחנו כמובן נפתח אותו. איזה פופ, איזה פופ. פינוקיו זה סדרת טלוויזיה שגדלנו עליה, כמובן היא נראית אחרת בסדרה. זה הסרטים המצוירים יותר של הוליווד. איזה פופ מושקע אקסקלוסיבי מיוחד, באמת רמה אחרת, וואו. אני לא יודעת, יש פה פופים יותר מושקעים מבחינת פיסול, אבל עדיין הוא ברמה גבוהה מאוד בעיניי. קצת הסתבכתי להוציא אותו, פחדתי, אז עשיתי רגע עריכה. חבר'ה, מקום ראשון, פינוקיו. Oh my god, תראו איזה יופי. איזה יופי, וואו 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 וואו, הדמות הקטנה הזאת שיושבת לו עליו, קשה לצלם את זה, איזה יופי, באמת משהו מיוחד חבר'ה, גם נורא צבעוני שלושת הפופים האחרונים שבחרתי, מקום ראשון, מקום שני, אפשר לקרוא לזה שני שלישי אבל לא נורא, זהו, זה ה-20 הגדולים, מקווה שאהבתם את הרעיון בכלל ואת כל ההשקעה הזאת עשיתי לכם. אני עכשיו מסיימת לצלם, אבל אני הולכת לערוך את זה איזה כמה שעות, בשביל שיהיה לכם את זה היום, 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 יום שישי. סוף שבוע ראשון של 2020, חבר'ה זה תאריך פגז, פגז התאריך הזה. זה וואו, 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 וואו. שיהיה 2030, אתם כבר תהיו גדולים. אתם תבינו כמה זה משמעותי, וואו. אני לא רוצה לדעת כמה סקנה אני הולכת להיות, אבל כן, כן. 10 שנים זה לא צחוק חבר'ה, 10 שנים. ואפשר לקרוא לזה 10 שנים כמעט של הערוץ, אני צריכה לבדוק בדיוק מתי התחלתי, אבל אני חושבת שיש מצב של 8, אם לא 9, אוטוטו 10 שנים הערוץ שלי קיים, זה מטורף, מטורף. מי שהחזיק מעמד הרבה שנים, יש ילדים שראו אותי, היום הם אולי כבר בצבא, זה לא נתפס. אז חבר'ה, אוהבת אתכם, שלושת הגדולים, נשיקות, ביי, זהו, אמרתי הרבה. יאללה, ביי, תבואו, תירשמו. מייקי אמתי. וכמו שהבטחתי, קצת ככה עוד פופים שמגיע להם גם להיות מיוחדים שאין לי. שוב, יכלתי לשים פה עוד עשרות תמונות, אבל ככה בקטנה. אז יאללה ביי, ממני מייקי אמתי. נתראה בשנה הבאה, סתם, נתראה בקרוב.